3 דירות השנה, עכשיו אתה גר אצל אמא שלך, תוהה לאן עברו הימים. רצית לחסוך להקים משפחה, גם עם 4 משרות, זו קצת בעיה. מה יהיה הצעד הבא? את כל הימים משלמת מיסים, לאן הם הולכים? את זה מסתירים, אולי לחינוך היינו רוצים. יש עתיד ויש הבטחות, נמאס כבר מכל המילים היפות. הגיע הזמן לקום לשנות. חושך להעיר ולקרוא בכל הדיר, סתיו שפיר נלחמת בשבילך. ניסן אולי טיפה יתבאס, צינור הכספים הסודי יהרס. לא נפסיק ולא נוותר, רוצים שקיפות להעיף את השחיתות, יש עוד תקווה, זה עוד אפשרי.